לשחק, מאיפה הוא מביא? מהכוחות שלו, מהחברה, מהילדים האלה שיש באיראן. מה שכן, איראן מתחלקת לשלושה חלקים בגדול. 30% בערך הם דתיים, שמרנים, לאומיים, לאומניים, תומכים באופן מובהק במשטר. Mm -hmm. 20-30% הם חילוני ליברל, מובהק, בדומה לתל אביב שלנו, כן. שהם מתנגדים והם ברחוב. 30-40% הם המסורתיים, באיראן קוראים להם שכבה אפורה, שהם מתנדנדים. תלוי בנושא דת ומדינה, עד מתי דת, כמה דת או כמה מדינה, כמה חופש. ולכן למשטר חשוב מאוד להשקיע על השכבה המסורתית, שהוא לא יתקרב לשכבה החילונית, כי אז הם הופכים ל-70%. וזאת הסיבה שהחברה החילונית ליברלית באיראן לא מצליחה בהפגנות, כי החברה המסורתית לא מוכנה בשלב זה להצטרף לחילוני ליברל. וואו, סידרת אתה... לי את התמונה, תודה רבה. אתה קונה את... את התיאוריה שכל זה קרה כי איראן רצתה לתקוע את ההתקרבות של ארה״ב ושלנו לסעודיה? זה לא רק סעודיה, זה... הסיפור הוא הרבה יותר רוחבי. סעודיה זאת רק מילה, אבל סעודיה שווה 2.5 מילי זאת אומרת שטח עומק גיאופוליטי עצום נותן למדינת ישראל. סעודיה, אם היא תחתום על הסכם שלום, זאת אומרת עולם המוסלמי הדתי חותם את גלעד כשר על קיומה של מדינה יהודית. סעודיה שווה רכבת מריאז עד חיפה. רק תחנה אחת של בית שאן עדיין לא סיימנו בגלל הסכם. אם נחתום על הסכם, יש רכבת מריאז לירדן, מירדן מי לחיפה, וכל נפט וסחורה יוצא לאירופה. זאת אומרת סעודיה עם ההסכם מבטלת את המסלול הכלכלי של איראן, ועוד המון דברים אחרים. לכן ס סיפור של המשטר האיראני משתנה לחלוטין. ולכן הם נתנו את כל הפוש כדי לדעת... יש לנו עוד דקה איתו שאנחנו צריכים לסיים עכשיו, כי ככה זה בטלוויזיה. דקה. דקה אז... קיבלת. אוקיי, עצה טובה לעכשיו, להרגע, מה לעשות? להילחם בשיא האכזריות. בלי אלוהים. בלי מוסר, אפס. נכנסים לעזה במטרה לנקום. צריך להיות מקסימום גופות. כי ככה זה סוד ההצלחה של המזרח התיכון. צריך להבין, כל ילד בכיתה א' לומד. קלאצ'ינקו פי M16. כן. צריך זה בדיוק הקטלוג. צריך להבין, כל פעם שאנחנו נרצחנו, הם יצאו לרחובות וחילקו סוכריות. צריך להבין, כל החיילים האלה שנמצאים בעזה, הם עזתים. צריך להבין, כל מי שבחר בחמאס ועלה לשלטון, mm -hmm. הם עזתים. צריך לקחת בחשבון ביהודה ושומרון, אנחנו עשרים שנה דוחים את הבחירות, כי חמאס גם שם עולה לשלטון. טוב. צריך להילחם בשיא האכזריות. נכנסים לעזה לא כדי לסגור חשבון, כדי להביס אותם, להוריד אותם על הרגליים. שיתפללו לשמיים, מה עשינו? שיח זריות, אני לא בטוח